איפה הדיס, מדב? פה, בבתעלות? עוד תעלה. עוד פעם. איך הוא נופל תצלמי? רגע, אני פוץ באוויר ואני אעשה... לא, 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 אמא קרלי! לא, אפשר לצאת? אסף, תיזהר, יש פה מלא זכוכיות. אז אני הולך להשתשב. לא, קפוי, תצאו, זכות ישר. היי, יש זכוכיות, מה את רוצה לדרוך על זכוכיות? אני לא רוצה זכוכי! אני עד שאתה לא מגיע לפה. אבא, תראה לי! תקפצי על האבן הגדולה. יופי.